קצת פוליטיקה עכשיו, אבל לא ישראלית, דווקא אמריקנית, בעוד כמה יש לנו עוד? זה פלוס מינוס שבועיים? אפילו לא, אנחנו נהיה בארצות הברית ונביא לכם את הבחירות, כלומר, אני ועידן ארבלי ניסה לשם כדי לשדר לכם משם, אבל בינתיים יש עימות שני, טראמפ, ביידן, איכשהו הנשיא, הסכים ללכת לעימות הזה. פרופסור איתן גיבוע ודוקטור יונתן פרימן מצטרפים אלינו, מומחים לפוליטיקה אמריקנית. שלום רבותיי. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. אז יש אימוץ שני, פרופסור איתן גיבוע, והאימוץ השני, אחרי מה שראינו בראשון, וואו, מה שהולך להיות. לא, יהיה קצת שונה, מפני שהם למדו את הלקח. הסגרו את המיקרופונים. ולא ייתנו טראמפ להתערב בכל הזדמנות, פשוט יסגרו לו את המיקרופון. זאת אומרת, מי שמדבר, המיקרופון פתוח, מי שלא מדבר, אז המיקרופון שהוא סגור, אבל טראמפ כבר מעלה כל מיני ספקות לגבי המנחה, שקוראים לה קריסטין ווקר, שהיא כתבת בבית הלבן של NBC News, היא אפרו-אמריקנית, היא שחורה, דרך אגב, מזה כ-30 שנה לא הייתה מנחה של עימותים שחורה, וטראמפ, יש לי, מחזיק ביד שלי מכתב, שהוא שלח לוועדה שמארגנת את העימותים האלה, והוא מתלונן על הנושאים שיהיו בעימות. פרופסור גלבוע, זה עוד תופס הדבר הזה? זאת השאלה, האם זה עוד תופס? הרי הוא ממציא... לפני האימות הקודם הוא אמר, תעשו בדיקת סמים לביידן. וכל מיני קשקושים וכל מיני שטיקים. זה עוד עובד איפשהו, חוץ מהבייס המאוד עמוק שלו? תראה, זה מה שהוא מנסה לעשות, לפני שלפי הסקרים, שאנחנו עדיין לא יודעים אם באמת הסקרים האלה מדויקים או לא, לפי הסקרים הוא מפגר גם ברמה הארצית וגם ברמה של המדינות המתנדנדות, של המדינות הכי חשובות, בסקרים ששואלים אנשים, האם כבר החלטת בעד מי להצביע, אז התוצאה היא די מדהימה, כי אנחנו נמצאים 10 ימים לפני הבחירות, רק 5% אומרים שהם לא, עדיין לא החליטו, שבועיים לפני הבחירות שהיו ב-2016, המספר הזה היה יותר מ10%. אז השאלה על מי באמת זה ישפיע, חוץ מזה, שהשנה בגלל משברי הקורונה, יש הצבעה מסיבית באמצעות הדואר, כנראה שזה יעבור את האחוזים שהיו בשנים קודמות בצורה משמעותית, כלומר אנשים כבר הצביעו וכבר אין אפשרות להשפיע עליהם, אז לכן צריך להסתכל על האימות הזה במונחים מוגבלים בלבד. דוקטור פרימן, בוא נדבר קצת על ספינים. יש המון ספינים שמתרוצצים, הנשיא טראמפ בעיקר מסחרר את העולם, אבל גם נדמה לי הדמוקרטים, תעשה לנו קצת סדר. אני חושב ששני הצדים באמת משתמשים בכלי הזה, אנחנו רואים... גם את טראמפ מדבר לאחרונה על הנושא של הבן של ג'ו ביידן, שאולי יש לו קשרים לכל מיני דברים לא חוקיים, ואולי ג'ו ביידן גם היה עסק בהם. יש גם את הלפטופ, המחשב הנייד, שלכאורה גם מראה מיילים ודברים אחרים שמראים את מה שג'ו ביידן מכחיש. מצד שני, אנחנו גם רואים את ג'ו ביידן, שגם משתמש בספינים האלו כדי להראות שטראמפ טען מאז ומעולם שהקורונה זה משהו, זה פייק, זה לא קיים, או שדונלד טראמפ קשור לכל מיני קבוצות גזעניות. אז אני חושב ששתי המחנות באמת משתמשות בזה, ואנחנו כנראה נראה עוד יותר את העוצמה הזאת לקראת השלישי בנובמבר. תשמעו, היום התעוררנו עם כותרת אמריקנית שאומרת, שהאיראנים מנסים להתערב בבחירות. עכשיו, זה לא הרוסים, זה גם האיראנים. נדמה לי שגם פורסם לא מזמן שגם הסינים כאילו בוחשים שם. מה המשמעות שהאיראנים מתערבים בבחירות באמריקה? איך הם יכולים לעשות את זה? אני חושב שהכותרת גם דיברה על רוסיה, ואתה צודק שאיראן, חלק ממה שהם רוצים לעשות, כנראה זה לגרום לכך שהאמריקנים אולי יחשבו על האם הבחירות האלה יכולות להשפיע על הביטחון הלאומי. אין ספק שיש כאלה שטוענים גם בתוך איראן, שהעובדה שדונלד טראמפ יצא מההסכם הזה עם איראן, הדבר הזה יכול להעצים את האיומים על ארצות הברית. ג'ו ביידן כמובן היה הסגן של אובמה כשהם חתמו על ההסכם, ויש אולי כוונה של ג'ו ביידן ואולי גם אמונה של איראן, שבמצב שג'ו ביידן נמצא בבית הלבן, יש סיכוי יותר טוב להגיע להסכם, אולי הסכם דומה עם האמריקנים, שיטיב יותר עם ה... שליטים בטהרן. אוקיי, פרופסור... אני יכול להוסיף, שקודם כל, לגבי הנושאים של היום, אני התחלתי להגיד את זה בקודם, שטראמפ רוצה שהעימות הזה יעסוק בענייני חוץ ולא בענייני פנים.
המנחה שלחה לשני המועמדים רשימה של נושאים, וחלקם הגדול בענייני פנים. יש שם רק נושא אחד שעוסק ב-National Security, בביטחון לאומי, וטראמפ מערער על זה. עכשיו, אני חושב שזה די ברור שהאיראנים רוצים שביידן ייבחר, מפני שהם מניחים שהוא יהיה הרבה יותר פשרן בנושא הגרעין, והוא אמר בעצמו שהוא מתכוון להיכנס למסע ומתן ולחתום על הסכם חדש. הם חושבים שזה יהיה הסכם אולי קצת שונה, אבל בסך הכל יהיה דומה להסכם שעליו חתם אובמה. התנאי של האיראנים למסע ומתן הוא הסרת הסנקציות, ויש בהחלט לא מעט אנשים שחושבים שביידן, בניגוד לטראמפ, יענה לתביעה הזאת, יהיה מוכן להוריד את הסנקציות ולהיכנס איתם למסע ומתן. עכשיו, שירותי המודיעין בארצות הברית חשפו, כבר אמרו, במשך, לפני כמה ימים, הם אמרו שאיראן ורוסיה, רוסיה מנסה להתערב בבחירות לטובת טראמפ, והאיראנים מנסים להתערב בבחירות לטובת ביידן, כלומר שהם משתמשים ברשתות החברתיות כדי להעביר את המסרים שכל אחד מן הצדדים מעוניין לשגר. הימור, הימור שלכם רבותיי לסיום, מי ינצח באימות הערב, מי בא יותר חד ואש? אני, כל מה שקשור לטראמפ, לגבי האימותים ולגבי התוצאות של הבחירות, אסור להמר, אי אפשר להמר, כי באמת יש יותר מדי סימני שאלה, כל הימור כזה הוא לא שווה שום דבר. מה, דוקטור פרימן? אני חושב שאם מסתכלים היסטורית, לדעתי, מבחינת מי מנצח, לדעתי זו שאלה אחרת, אבל השאלה לגבי מי יכול אולי לצייר את האופוזיציה כמשהו אולי שלילי, אני חושב שטראמפ יותר ויותר מצליח בזה, ויכול להיות שאנחנו נראה באימות דברים שגם נוגעים לבן של ג'ו ביידן, דברים מסוימים שיגרמו לציבור לראות אותו בתדמית אולי יותר שלילי. רבותיי, תודה רבה לכם. לא, לא, נעשים, אפשר? יש לנו זמן. אוקיי, כן, אחרון. כן, תראה, אני חושב שהמשימה פה של ביידן זה לא להפסיד. הוא מנצח אם הוא לא להפסיד. המשימה של טראמפ היא להיות אגרסיבי ולהראות שהוא בכיוון של סגירת פערים ובדרך לניצחון. אורייט, רבותיי, תודה רבה. עוד נדבר לפני הבחירות. המשיכו נעלה. תודה רבה.